בלי שידענו, ואם הוא כבר בא, אמרתי, אוקיי, כבר פעתה, אז בוא נראה אותך מתיישב ונותן קצת, כי יש לו הרבה מה לתת. אם יש מישהו שלימד אותי מוזיקה, האמת, אני מדבר על כבר מגיל הנעורים, מגיל 15, כי אנחנו מכירים ממתי שאני בן 15-16, הוא בן 14-15. קבלו את מר רמי קליינשטיין. אחרי שאני הכרתי את אקטון, ובסביבות 1976-77 אני מקבל טלפון. סתם ככה. הייתי כזה מתופף בבית, בפינה של רחוב הרבה שלי, רמת אביב. כן, אבל הייתה שלום, קודם כל שלום לכולם. מגזים שהוא היה בבית, הייתה בבית ספר אליאנס, הייתה להקה אחת. וקראו לזה הלהקה של עיר. אל תגיד שלא, היו לכם כובד כמה... אני כזה מתעופף בבית, בצנעה. מתעקש, בסדר. ופתאום צלצל אליי בחור, שאומר, שלום. והוא מדבר אותו דבר, הוא דיבר אותו דבר אז כמו שהוא מדבר היום, פחות או יותר. קצת יותר שיער על הראש. והוא פשוט אמר, שמעתי שאתה מתעופף, אני רוצה לעשות להקה, אולי אתה רוצה לבוא לראות, מה העניינים? העמסנו את התופים על הפוז'ו 404 של אבא שלי. נסענו במורד הרחוב, כי אני גרתי בצד אחד של הרחוב, של רחוב רבשי, והוא גר בדיוק בצד השני. חצית את יצחק רבין איפה שהוא גר, והגעת לבית של פרס. קומה אחת מתחת לשמעון פרס. גם קומה אחת מתחת לשמעון פרס, קרבות, בן אדם. אליט, אליט. ואז בסשן הראשון, מה שנקרא, כשניגענו, היה לו שיר בשם מוכר העיתונים. אז זה הסאונד, הדבר השחור הזה שעושה את כל הדיסקו הזה. זהו, ואז אנחנו סוג של אחים עד חברים, לפעמים נפרדים לתקופה, אבל אנחנו נשארים אחים. אני לא אוסיף על מה שירמי ואני, כי זה יכול להיגמר בתוכנית דוקומנטרית אצל יואב קוטנר, אז חבל לבזבז את זה כאן. זה נכון. אבל השיר הבא זה, בעיניי, זה השיר הטוב ביותר של אלטון. לא כולם מכירים, אבל זה... מי שלא מכיר, אז הגיע הזמן. אני אתן רק בקטנה... תן לנו קדמה. אני רק עושה לך קצת מתח. כל מה שאתה עושה זה נהדר. סע. השיר הבא שאנחנו מעולם לא ניגענו בהופעה, אני מהלהקה. ההופעות שעשינו. זה שיר שמספר על ניסיון ההתאבדות הראשון של אלטון, כי היו לו שניים. וזה בתחילת הדרך, כשעוד היה אסור לומר שאלטון הוא גיי, הוא התחבר עם איזו בחורה, כי הוא רוצה להיות כאילו, אוקיי, כל החבר'ה יוצאים לפאב עם בחורות, והוא גם הייתה לו איזו ידידה שהוא נהיו כמו זוג, והוא שיחק אותה בזוגיות. ופתאום הוא מצא את עצמו מתכונן לחתונה. ממש כך. עמד להתחתן הבן אדם, בגיל צעיר יחסית, בתחילת הקריירה, וכשהוא עוד יודע שהוא בתוכו מסתתר דמות אחרת לגמרי מהבן זוג של הבחורה הזאת. מה שאלטון עשה היה לילה לפני החתונה, בבית שהוא גר אצל אמא שלו, וברני גם גר איתם באותה תקופה, פתח את התנור, הדליק את הגז, הכניס את הראש פנימה, עצר, חזר, לקח כמה קריות, שם כמה קריות בתוך התנור. שיהיה נוח. ברור, כמה קריות מתחת לברכיים, הכניס את הראש לתוך התנור, עצר, ברור שהוא דרמה קוראים, עצר, הלך ופתח את כל החלונות של הבית, הכניס את הראש לתנור וחיכה שמישהו יבוא כבר. בסוף ברני בא ומצא אותו, חי וקיים כמובן, זו הייתה קריאה לעזרה הראשונה של אלטון. Someone saved my life tonight, זה שם השיר. אני
strong in the big room downstairs. Prima donna, Lord, you really should have been there. Singing like a princess perched on her electric chair. And it's one more beer, I don't hear you. My friends out there, run.
אתה יודע שאף אחד לא ידע את זה עד שעכשיו אמרת את זה. נכון, אבל אותי זה מטריד, בגלל שיש לי OCD, זה ימשיך להטריד אותי עד סוף ההופעה. אוקיי. וכשיש לך OCD, לפעמים כשאתה משחרר ומספר, אז פתאום זה נעלם. זה נעלם? לא. נעלם. נכון? אתה זוכר את הטעות הזאת שעשית? רגע, עכשיו כאילו סיימנו.